שלום, ברוכים הבאים לאנליטיקס ריקאפ. אני אמליה רבינוביץ', סיניור סולושנס ארכיטקט ב-AWS. איתי נמצא יונתן דולן, מנהל פיתוח עסקי בישראל, אחראי על תחום האנליטיקס. נעבור היום על כמה מההכרזות החדשות ב-reinvent האחרון. נתחיל בארכיטקטורת לייקהאוס על AWS, נמשיך בממשקים חדשים של AWS גלו, נדבר על יכולות חדשות ב-Redshift, ונראה גם את QuickSight Q, פיצ'ר חדש ושימושי ב-QuickSight. אז נתחיל בלדבר על הקונספט של ארכיטקטורת לייקהאוס ב-AWS. ככל שהאיסוף והשימוש בדאטה עולה, אנחנו רואים גמישות עולה בדרך העיבוד של הדאטה. דאטה נאסף, מעובד, נחקר, תוצאות המחקר חוזרות אל הדאטה סטור בצורה אחרת, נחקרות שוב, בצורה נוספת וכן הלאה. התהליך הופך להיות גמיש יותר, ואנחנו משתמשים באותו דאטה בצורות שונות, למטרות שונות. באופן נפוץ, אנחנו נתחיל בדאטה לייק, לחסון הדאטה הגולמי, ננתח ונאבד אותו, ואז נעביר את החלק המעובד לדאטה סרוויסז, שמהם נוכל לצרוך את הדאטה בצורה שנוחה לנו. בשלב הזה, הדאטה מגיע מהעיגול הפנימי החוצה. בשלב הבא, אנחנו נרצה להשתמש בנתונים המעובדים ששמרנו בדאטה סטורס, או בתוצאות הניתוח של המשין לרנינג, בשביל עיבוד נוסף, ניתוח נוסף. כאן, הדאטה יזרום מהעיגול החיצוני פנימה. יש גם מקרים שבהם אנחנו נעביר דאטה מדאטה סורס אחד לשני לאחר עיבוד, או בין סרוויסים, למטרות שונות של ניתוח או קבלת דוחות. במקרים האלו, הדאטה גם עובר לאורך ההיקף. כדי לענות על הצרכים האלה, הלקוחות זקוקים לארכיטקטורה שתומכת בדברים הבאים. 1. בניית דאטה לייק סקלבילי במהירות. 2. שימוש באוסף רחב של שירותי דאטה ייעודיים, המספקים את הביצועים הנדרשים ל-use cases הרלוונטיים. 3. העברת נתונים בצורה חלקה בין הדאטה לייק לבין הדאטה סרוויסז. 4. דרך אחידה לתאום אבטחה, תחזוקה, ניטור וניהול גישה לנתונים. כל זה בסקייל, בעלות נמוכה ומבלי להתפשר על הביצועים. ארכיטקטורת לייקהאוס על AWS מאפשרת בדיוק את זה. אז כאן, במקרים רבים, לקוחות מתחילים עם דאטה לייק ב-S3, בשילוב יכולת התחקור של אתנה. בנוסף לדאטה לייק, לקוחות משתמשים בשילוב של דאטאבייסים ושירותי אנליטיקס שמתאימים למקרה, אם זה EMR, Amazon Elastic Search או Redshift, כדי להבטיח שאנחנו משתמשים בכלי הנכון למשימה הנכונה. כדי להעביר מידע בין הכלים, לקוחות משתמשים ב-AWS גלו, שזה שירות הדאטה אינטגריישן שלנו. כדי לנהל את ההבטחה והניהול של כל הנתונים בכל הדאטה סטורס, לקוחות משתמשים ב-AWS Lake Formation. נעבור עכשיו על כמה מהפיצ'רים החדשים שהוכרזו ב-reInvent 2020, ואיך הם עוזרים ללקוחות שלנו לעמוד בכל הדרישות האלו. AWS גלו הוא שירות ETL ודאטה אינטגריישן שמקל על גילוי, הכנה ושילוב של נתונים לצורך ניתוח, Machine Learning, פיתוח מוצרים. AWS גלו מספק את היכולות הדרושות לדאטה אינטגריישן, כך שתוכלו להתחיל לנתח את הנתונים ולהשתמש בהם תוך מספר דקות במקום חודשים. AWS גלו סטודיו, שהוכרז בספטמבר, הוא ממשק גרפי קל לשימוש שמאיץ את תהליך הכתיבה, ההרצה והניתור של העבודות Extract Transform Load, או ETL, ב-AWS גלו. הממשק הוויזואלי מאפשר למי שלא יודע או לא מעוניין לכתוב קוד, לתכנן עבודות ETL בקלות. מה שקורה מאחורי הקלעים זה שאתם מתכננים עבודת ETL בממשק הגרפי, ו-AWS גלו סטודיו מייצר עבורכם את הקוד. כאשר הגדרת ה-ETL מוכנה, תוכלו להריץ אותה ולפקח על סטטוס ההרצה באמצעות ממשק המשתמש שמשולב ב-AWS גלו סטודיו. AWS גלו סטודיו תומך בסוגים שונים של מקורות נתונים. Structured ו-Semi-Structured Data Sources, ומציע עיבוד נתונים בזמן אמת או ב-Batch. אתם יכולים לחלץ נתונים ממקורות כמו Amazon S3, Amazon RDS, Amazon Kinesis ואפאצ'י קפקה. נעבור לדמו קצר להדגמה. בדמו נעבור על נתוני מכירות, Sales. הדאטה הוא על מכירות גלובליות בשנת 2020. הדאטה סורסס נמצאים בפורמט CSV, בתוך bucket ב-S3, כרגע הם מחולקים על פי חודש העסקה. מה שאנחנו נעשה עכשיו בדמו זה טרנספורמציה לתוך אפאצ'י פרקה, עם פרטישנין לפי האזור הגיאוגרפי שבו התבצע העסקה. נסתכל קודם בקבצי המקור שלנו. אלה קבצי דאטה של הזמנות, orders, מסודרים לפי חודש ומאוחסנים ב-S3.
ונעבור לגלו. נבחר AWS גלו. נבחר גלו סטודיו. ונגדיר ג'וב. ג'וב הוא רכיב שמאפשר הטמעת לוגיקה של שינוי נתונים כחלק מתהליך ה-ETL. כדי ליצור ג'וב חדש, נלך ל-Create and Manage Jobs. אפשר לראות שאנחנו יכולים להתחיל מגרף קיים ולשנות אותו, או מגרף חדש לגמרי. נתחיל מגרף חדש לגמרי. זה מביא אותנו לקנבס ויזואלי שבעזרתו אנחנו יכולים ליצור ולהגדיר את ה-AWS Glue Job. נשנה את שם הג'וב ל-Manage Orders Data. ואפשר להתחיל להגדיר את הבלוקים שמהם תורכב העבודה. אז בדמו הזה אנחנו נשתמש ב-CSV Data Sources שנמצאים ב-S3 שהראינו. בואו נוסיף אותם לדיאגרמה. נלחץ על האיקון של הפלוס. בטאפ של ה-Node Properties בסוג ה-Node נבחר S3. נקרא לזה Orders Source. ונבחר את הדאטאבייס ואת הטבלה. נסתכל שנייה על ה-output scheme, אנחנו רואים שיש פה את מספר ההזמנה, יום, שנה, נתונים על המוכר, על הקונה ועל היבשת וכן הלאה. הנה הגדרנו את הדאטה סורס בגרף. נוסיף עכשיו את הטרנספורמציה שאנחנו רוצים. זה הרכיב שבו הדאטה משתנה. ב-AWS Glue Studio יש את האפשרות להשתמש בסוגים שונים של טרנספורמציות. בדמו הזה נוריד חלק מהקולומס. אז נבחר את הנוד שיצרנו עכשיו ונוסיף אליו נוד נוסף. נקרא לו Clean Data. כמו שאנחנו יכולים לראות, יש כל מיני סוגים של טרנספורמציות, apply mapping, select fields, drop fields, filter, custom transformation וכן הלאה. אנחנו נבחר כאן drop fields. ונלך ל-output schema. אנחנו רואים שעדיין יש את כל השדות, אז בשביל הטרנספורם נבחר איזה שדות להוריד. מכיוון שכאן זה פחות חשוב לנו, נבחר את ה-seller ID ו-buyer ID. נוכל לראות שעכשיו ב-output schema כבר הם לא מופיעים. והנה הגדרנו את הטרנספורמציה. עכשיו נגדיר את התוצאה של הטרנספורמציה. נלחץ על סימן הפלוס, שם, orders, target, node type, זה S3 target, Node Parents, אנחנו רואים שזה הנוד הקודם של Clean Data. בטארגט פרופרטיז נבחר את הפורמט. הפורמט שאנחנו רוצים להעביר אליו זה פרקה. נבחר את הספרייה. ב-S3 האלה אנחנו נרצה להעביר את הדאטה. ואנחנו יכולים להוסיף גם Partition and Key. Partition and Key נבחר מהשדות שיש לנו, נבחר Continent. והנה יש לנו בעצם את כל התהליך. הדבר האחרון שאנחנו צריכים לעשות לפני שאנחנו מריצים זה למלא את ה-job details. אז את השם יש לנו, אפשר למלא תיאור, נבחר role שמאפשר גם גישה לגלו סטודיו לכל הדברים וגם גישה ספציפית ל-S3 bucket שאנחנו צריכים. אנחנו יכולים לראות שיש פה עוד שדות, יש פה את גלו 2.0, גלו 2.0 זו גרסה חדשה של גלו שמאפשרת תחילת הרצה מהירה עד פי 10. כמו כן, התמחור שלה הוא במינימום של דקה, במקום מינימום של 10 דקות, ככה שגם אנחנו מגיעים לריצה
מהירה יותר וגם העלויות נמוכות יותר. אנחנו יכולים להחליט על מספר וורקרים, אם להשתמש בג'וב בוקמרקס. הוא מאפשר לנו להריץ את אותה ריצה שוב ושוב, כאשר הדאטה האחרון שעובד מסומן, ואנחנו לא נריץ עליו ETL שוב פעם. ואנחנו גם יכולים להגדיר את מספר ה-retries. נבצע save ונריץ. אנחנו יכולים עכשיו ללכת ולנטר את הריצה ב-run details. אנחנו רואים עכשיו שהסטטוס הוא running. אנחנו רואים שהריצה הצליחה. נחזור עכשיו רואים שנוצר לנו פולדר חדש, ואנחנו רואים שנוצרו לנו קבצי פרקה בפולדרים מסודרים לפי הבשת. את הריצות שאנחנו מריצים אנחנו יכולים לראות במסך המוניטורינג. גלו דאטה ברור הוא כלי חדש להכנת דאטה שמאפשר לדאטה אנליסט ולדאטה סיינטיסט לנקות או לנרמל דאטה מבלי הצורך לכתוב קוד. הכלי נותן למשתמשים יכולות חזקות כדי לחקור, לשנות ובעצם לגלות דאטה שנמצא במקורות חדשים שמתקבלים, והכל באופן ויזואלי. הכלי מאפשר לפרסונות שונות להגדיר Data Preparation Tasks בעצמם. כמובן כשאנחנו אומרים כאן דאטה אנליסט או דאטה סיינטיסט זו הגדרה רחבה, יש כאן מנעד תפקידים ותחומי אחריות וידע מוקדם או מחלקות אחרות בארגון, זה יכול להיות חוקרים וחוקרות של חיסונים, או לחילופין מהמחלקה המשפטית או הפיננסית של הארגון. גלו דאטה ברור נותן פלטפורמה לכל משתמש שרוצה לדלג על כתיבת הקוד, לקבל ממשק ויזואלי לתהליכי ההבנה וההכנה של הקוד. עם גלו דאטה ברור, משתמשים יכולים לגשת לדאטה ולחקור אותו בצורה ויזואלית בכמה מאגרי מידע. שזה כולל את אמזון S3, אמזון Redshift ואמזון RDS. אפשר גם להעלות קבצים מהדיסק הלוקלי שלכם, שזה משהו שראינו כ-use case די נפוץ. אפשר לקשר לדאטה שנמצא במערכות צד שלישי, כמו Salesforce. משתמשים יכולים לבחור מתוך מעל 250 טרנספורמציות שמגיעות built-in עם דאטה ברור. הטרנספורמציות האלה עוזרות למשתמש לאחד, לשנות ולנקות את הדאטה, בלי לכתוב קוד בכלל. הכלי עוזר לזהות אנומליות או לבצע קלסיפיקציות של הדאטה שיש לכם, לזהות דופליקציות בדאטה, או דאטה שצריך לעבור סטנדרטיזציה, כמו פורמט של תאריך או upper case, lower case. בנוסף, דאטה ברור מגיע עם סט טרנספורמציות של דאטה סיינס שיכולות לשמש אותנו, למשל במקרים של הכנה לפני machine learning. את כל הצעדים, steps, של ניקוי ונורמליזציה, אפשר לשמור לתוך משהו אנחנו קוראים לו workflow או recipe, ואז לכוון לכך שהצעדים האלה ירוצו על כל דאטה חדש שנכנס למערכת. דאטה ברור מספק ויזואליזציה גם לנתונים של כל השינויים שעשינו על הדאטה סט. כמובן, דאטה ברור מספק scale ואמצעים לתזמין מתי הטרנספורמציות ירוצו, וכל זה serverless, ללא צורך לקנפג משאבים, להעלות אותם או לתחזק. נעבור לדמו קצר. נתחיל ביצירת פרויקט חדש. דאטה ברור מאפשר לכם להעלות קבצים לוקליים או להתחבר לאמזון S3 או למקורות אחרים. לדמו הזה אנחנו נשתמש בדאטה סט של ניו יורק סיטי בייקס. אנחנו עכשיו בקונטקסט של פרויקט של דאטה ברור ואנחנו יכולים לחקור את הדאטה. שימו לב שבקונסול אנחנו עכשיו עובדים עם דגימה של הדאטה. הג'וב עצמו ירוץ על כל הדאטה סט. הדאטה שאנחנו עובדים איתו כולל מידע על שימוש באופניים, כמו זמן שימוש באופניים, תחנות מקור ויעד ופרטי לקוח. אנחנו רוצים לנתח את הנתונים פר יום, אז בואו ונוציא את היום מתוך השדה שמייצג את התאריך. דאטה ברור מזהה שהשדה מייצג תאריך, הוא מאפשר לנו לשנות את הפורמט לסטרינג, כך שנוכל אחר כך בקלות לבצע ספליט על ידי רווח, ואז להוציא את היום מתוך התאריך. אז
אחרי שנעשה את זה, נשמור את היום והחודש ונשנה את שם השדה ל-day. ניקוי הדאטה הוא חלק חשוב בהכנת הדאטה. בדאטה סט שלנו, בערכים של תחנות המקור והיד, יש תווים שאנחנו לא נוכל לאבד. ננקה את הדאטה על ידי הורדת תווים שהם מיוחדים. נעבור לסוגי הלקוחות. אפשר לראות שיש לנו כאן שני סוגי משתמשים עיקריים, subscribers שיש להם מנוי ו-customers שהם משלמים פר זמן שימוש. אנחנו מעוניינים לאמן מודל machine learning, שיחזה זמן שימוש של משתמש חדש, customer, בחודש נתון. בשביל לאמן את המודל בצורה מיטבית, אנחנו צריכים לשנות את הסטרינג כאן לערך נומרי. אנחנו נשתמש בפונקציית מיפוי קטגורי כדי למפות את הערכים לשדה נפרד. נבחר להמיר את כל הערכים וניתן להם את ערכי ההמרה 1 ו-2. זה ייצור שדה חדש, קולום חדש, עם המידע הממופה שלנו. בכל שלב אנחנו יכולים לבצע delete, redo, undo של כל שלב שהגדרנו בתהליך ההכנה והניקוי שלנו, וגם לראות את העדכונים נעשים באופן מיידי. עכשיו בואו נחקור קצת את הדאטה כדי להבין אותו יותר טוב. נשווה למשל זמן שימוש ממוצע לפי סוג משתמש ותחנת מקור. אז נבחר בכפתור גרופ, נבחר יוזר טייפ וזמן שימוש חציוני. מעניין לראות שלקוחות שאינם מנויים נוטים להשתמש באופניים לזמן ארוך יותר. לדאטה בו יש גם אפשרות פרופיילינג עשירה. בתוך הפרויקט אפשר לפתוח את הפרופייל ויו ולראות סטטיסטיקות על כל הדאטה, כמו תאים חסרים, שורות כפולות, מטריצת קורליישן ועוד. אפשר לעשות פוקוס על קולום מסוים, כמו תחנת המקור. שם נוכל לראות את הדיסטריביושן של הערכים לשדה הזה, ועוד מידע מועיל, למשל איזו תחנת מקור היא הכי פופולרית בין המשתמשים בחודש ספטמבר. אפשר להסתכל על הסטטיסטיקות ולוודא שמה שאנחנו מצפים למצוא אכן שם. נעשה ניתוח נוסף כדי לבדוק נתוני תחזוקה של האופניים ומתי הפעם הבאה שצריך לקחת אותם לשירות. בשביל זה נרצה להתאים בין הדאטה סט הזה לדאטה סט אחר. נבחר דאטה סט אחר, נבצע ג'וין לפי ג'וין קי, ובכמה קליקים אנחנו נוכל לבצע פעולת ג'וין ונוכל לבחון את הדאטה המאוחד ולבדוק קשר בין זמני השימוש לזמנים שבהם נדרש תיקון או טיפול באופניים. שימו לב שכל פעולה שאנחנו עושים נרשמת כצעד ברסיפי, כך שלבסוף כל הפעולות שאנחנו עושים עכשיו ירוצו על כל הדאטה סט. עכשיו נגדיר ג'וב שיריץ את הרסיפי. נציין Amazon S3 Bucket, נציין פורמט פרקה, ועכשיו אנחנו יכולים להריץ את הג'וב הזה גם על נתונים חדשים עבור חודשים אחרים. ואם נסכם לגבי גלו סטודיו וגלו דאטה ברו, AWS גלו סטודיו הוא כלי ויזואלי שמקל על תכנון, ביצוע וניטור עבודות ETL, ללא צורך של כתיבת קוד, ועם יכולת של עריכת הקוד למי שרוצה או צריך. AWS גלו דאטה ברו הוא כלי ויזואלי המיועד בעיקר לדאטה אנליסט ולדאטה סיינטיסט. הוא כלי ויזואלי להבנה, ניקוי ונרמול לדאטה, גם כאן, ללא צורך בכתיבת קוד. שניהם שירותיים במסגרת AWS גלו, בהתאם לשירות הזה, שניהם סרוולס. אין צורך לנהל שום תשתיות בשביל להשתמש בהם. נעבור ליונתן ולרדשיפט. תודה רבה, אמליה. אני יונתן, Go-to-Market Specialist ב-AWS, מתמחה בתחום של אנליטיקס, ואני רוצה לדבר על שני נושאים. אחד זה על Amazon Redshift, והשני זה QuickSight Q, שהיו הרבה מאוד הכרזות במהלך re-invent. אז אמליה דיברה על אסטרטגיית ה-Lakehouse שלנו ב-AWS, בעצם את ה-Data Lake שלנו שנמצא במרכז, ומבוסס על S3, והסרוויסים השונים, ה-Purpose Build Analytics Services שנמצאים לנו
סביב הדאטה לייק ותנועת הדאטה פנימה והחוצה וגם בפרימטר. ואני רוצה להתמקד באמזון רדשיפט, שהוא בעצם הדאטה ווירהאוס שלנו, והוא קומפוננטה מאוד מאוד חשובה באסטרטגיית הלייקהאוס הזאת. למי שלא מכיר את אמזון רדשיפט, אז אמזון רדשיפט זה הדאטה ווירהאוס הראשון בענן והכי פופולרי היום, כבר קיים 8 שנים בענן. הוא נותן לנו עד פי 3 better price performance לעומת cloud data warehouse אחרים, ויש לו אינטגרציה מאוד מאוד טובה עם השירותים השונים ב-AWS, וכמובן עם הדאטה לייק שלנו. בנוסף, הוא דאטה warehouse שקל לניהול ומוריד הרבה מעבודת ה-DBA, מהצורך לעשות עבודת DBA, וניגע בחלק מהדברים שהוצאנו ב-reinvent בהקשר הזה, והוא מאוד סקיילבילי. אנחנו יכולים להתחיל בקלאסטר שהוא מאוד קטן, 10 ג'יגה של דאטה, עם אינסטנס אחד, ולעלות עד לקלאסטרים מאוד מאוד גדולים של 128 נודים שיכולים לתמוך לנו בפטאבייטס של דאטה. במהלך re-invent היה לנו סשן שבו סיפרנו על איך amazon.com, חברת ה-M בעצם של AWS, עושה שימוש באמזון רדשיפט בשביל לנהל את הדאטה שלה. ואתם יכולים לתאר לעצמכם מה הסקיילים ומה הגודל שבו amazon.com משתמשת ברדשיפט. והדבר האחרון זה הנושא של security וcompliant. באמזון רדשיפט אתם בעצם מקבלים את רמת הסקיוריטי והקומפליינט הגבוהה ביותר כבר מהקלאסטר הכי קטן. אתם יכולים לדעת שהדאטה שלכם נמצא תמיד בתוך ה-VPC שלכם, שהקלאסטר שלכם עומד בתקינות הכי מחמירות של HIPAA ו-GDPR ו-PCI וכולי, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בהרבה מאוד תעשיות. אז נדבר עכשיו קצת על האינוביישן שקרה ב-Redshift לאחרונה, וספציפית הדברים שהודענו ב-Reinvent. אז ברדשיפט יש לנו הרבה מאוד אינוביישן שקורה בתקופה האחרונה, אנחנו משקיעים שם הרבה מאוד אנרגיות, כי אנחנו מבינים שהדאטה ווירהאוס הוא קומפוננטה מאוד מאוד חשובה בעולם המודרני שבו הדאטה רק הולך וגדל, והיכולת שלנו להפיק תובנות מתוך הדאטה רק מתעצמת. אנחנו משקיעים בעצם בשלושה ורטיקלים. הראשון זה היכולת שלנו לנתח את כל הדאטה, ופה באמת נושא הלייקהאוס הוא מאוד מאוד חשוב, והאינטגרציה השונה בין השירותים. הדבר השני זה performance וscale, לאפשר לכם להריץ את השאילתות בצורה הכי מהירה והכי טובה, בscale שהוא בין קטן לבין עצום, ולעשות את זה בצורה שהיא קלה לתפעול ודורשת מינימום עבודה. והדבר האחרון זה הנושא של low cost ו-best value, בעצם לתת לכם את הפתרון הזה בעלויות הכי נמוכות האפשריות, ונראה את זה גם בהשוואה לדאטה warehouse'ים אחרים שנמצאים בענן. אני כן רוצה לדבר על 5 פיצ'רים שהוצאנו ב-reinvent, כי אני חושב שהם משמעותיים מאוד להמשך העבודה שלכם עם Amazon Redshift. הראשון זה Data Sharing, בעצם היכולת שלנו ב-Redshift לשתף דאטה בין קלאסטרים שונים. הדבר השני זה Amazon Redshift ML, היכולת שלנו בעצם להריץ ולבנות מודלים של Machine Learning, לעשות גם Training, אבל גם Inference, Scoring, של מודלים של Machine Learning בתוך Redshift, בלי הצורך שלנו בלדעת קוד, אלא פשוט בכתיבת SQL. נודים חדשים בארכיטקטורה של RA3 שאני אגע בהם, Aqua, שהיא שכבת Cache Acceleration שיש לנו ב-Redshift, ובקרוב תהפוך להיות GA וזמינה לכל הלקוחות של RA3, והנושא האחרון זה Automated Performance Tuning. אז אני אתחיל דווקא מהנושא האחרון של Automated Performance Tuning. בעצם ברדשיפט אנחנו שואפים לתת לכם חוויה שדורשת מכם מינימום תחזוקה ומינימום עבודת DBA על הקלאסטר שלכם. אנחנו שומעים מלא מעט לקוחות שהם לא רוצים להחזיק DBA במשרה מלאה, הם לא רוצים להתעסק עם הקלאסטר שלהם ולא רוצים לבוא ולהגדיר כל מיני הגדרות בקלאסטר כדי לקבל את הפרפורמנס הכי טוב. בעבר ברדשיפט, באמת כדי לקבל את הפרפורמנס המיטבי, היינו צריכים לבוא ולהגדיר כל מיני דברים ולעשות fine tuning של המערכת כדי לקבל את הפרפורמנס הכי טוב. אבל בעצם ב-reinvent האחרון הודענו על שיפור נוסף. בעבר כבר הודענו על הנושא של automatic vacuum delete ו-automatic table sort, שבעצם עוזר לשפר את הפרפורמנס. אבל שני פיצ'רים חדשים זה הנושא של automatic distribution keys ו-automatic sort keys. בעצם כדי לקבל את הפרפורמנס המיטבי מהדאטה warehouse שלנו ומהדאטה שלנו, בעבר היינו צריכים לבוא ולהגדיר איך הדאטה הזה יסודר על גבי הקלאסטר שלנו, וגם מה יהיה הסורט של הטבלאות. בעצם היום אנחנו חוסכים לכם את הצורך הזה, אתם יכולים להגדיר טבלה כאוטו, או בכלל לא להגדיר, אוטו זה הדיפולט, ואנחנו ננתח באמצעות Machine Learning את הפאטרן של השאילתות שלכם, ונגדיר מה הדרך הכי טובה שבה הטבלה תהיה מסודרת מבחינת Distribution Key ומבחינת Sort Key. גם אם לאורך זמן אתם ישתנה Query Pattern של הדאטה שלכם, אנחנו נדע לעשות Alter Table,
ולשנות את הטבלה כך שתמשיכו לקבל את הפרפורמנס האופטימלי. זה אחד הדברים שיכולים לחסוך הרבה מאוד זמן מבחינת DBA, וזה לא היה קיים עד עכשיו, ועכשיו בעצם אנחנו מנגישים אותו, הוא היה קיים באדוויזור, עכשיו אנחנו בעצם לוקחים אותו עלינו ועושים אותו באופן אוטומטי. חשוב להדגיש שאם אתם יודעים מה הדיסטריביושן קי שלכם, ואם השקעתם אנרגיה ומחשבה במה הדיסט קי ומה הסורט קי, אתם יכולים לקבוע אותם, ואנחנו כמובן לא נעשה להם אוברולינג ולא נקבע לכם אותם בעצמנו, אבל אם אתם לא יודעים או לא רוצים להתעסק עם זה, אז פשוט תגדירו את זה כאוטומטי, ובאמצעות Machine Learning נעשה את ההתאמות. הדבר השני הוא לגבי ה-Compute Nodes החדשים של Redshift. ב-Reinvent 2019 הודענו על הארכיטקטורה החדשה של Redshift שנקראת RA3, RA stands for Redshift Architecture, זה בעצם ה-Generation 3 של Redshift, והודענו על אינסטנס בגודל 16 extra large עם 48 VCPUs. באפריל 2020 הודענו על ה-4XL, שהוא בעצם רבע בגודל, והשנה בעצם ב-Reinvent הודענו על הגודל היותר קטן שנקרא XL Plus. הוא בעצם שליש בגודל מה-4XL. אתם יכולים לראות שיש לו את שליש מכמות ה-VCPUs, שליש מכמות הממורי, וכמובן גם שליש במחיר. והוא מאפשר ללקוחות שעד עכשיו היו מוגבלים בלעבור ל-RA3 וליהנות מהיתרונות של ההפרדה שבין Compute ו-Storage, ליהנות גם מהאינסטנסים האלה. עד עכשיו בעצם רק קלאסטרים קצת יותר גדולים יכלו לעבור לארכיטקטורה הזאת ולשמור על אותו פרייסינג לבל. ועכשיו בעצם, אם יש לכם קלאסטר של 5-6 DC2, אתם יכולים כבר לעבור ל-RA3 XL Plus. הריישו שאנחנו ממליצים עליו, כמובן אחרי POC, זה להמיר 8 DC2 large ל-3 RA3 XL Plus. אנחנו רואים הרבה מאוד לקוחות שעברו מ-DC2 ל-RA3 וקיבלו שיפור ביצועים וגם הורדה בעלויות. יותר מוקדם ב-2020 עשינו וובינר משותף עם סימילר ווב, שאפשר למצוא אותו גם ברשת, שבו הם מספרים על המיגרציה שהם עשו מ-DC2, מ-22 נודים, לשני נודים של RA3 4XL, ובעצם קיבלו גם שיפור בביצועים, גם הוזלת עלויות וגם יכולת לשמור הרבה יותר דאטה בקלאסטר. ואת המיגרציה הזאת, מיגרציה דומה לזאת, עשינו עם הרבה מאוד לקוחות אחרים. פיצ'ר נוסף שהודענו עליו, שהוא כרגע נמצא בפריוויו, הוא בפאבליק פריוויו, זה אומר שכולכם יכולים להתחיל לנסות ולהשתמש בו על קלאסטר שהוא לא פרודקשן, להרים איזשהו קלאסטר בצד ולהתחיל לשחק איתו, זה הנושא של Redshift ML. בעצם אנחנו רואים שיש אנליסטים, דאטה אנליסט, ביזנס אנליסט, שרוצים להתחיל לשחק עם Machine Learning, להתחיל לבנות מודלים, אבל הם פחות מכירים פייתון, הם פחות רוצים להיכנס לכתיבה של קוד, אלא הם רוצים לעשות את זה באמצעות שימוש ב-SQL. אז בעצם היום ב-Redshift אנחנו מאפשרים להם את זה. מאחורי הקלעים אנחנו בעצם נשתמש ב-SageMaker, שזה פלטפורמת ה-Machine Learning של Amazon, ספציפית במודול של Autopilot, ובעצם נבנה להם את המודלים שם. אז אתם יכולים לראות פה את הסינטקס, אני יכול לעשות Create Model, להגדיר את השדות שישמשו אותי כדי לבנות את המודל הזה, ולהגדיר את הטארגט שלי, ובעצם Redshift ירים מאחורי הקלעים את SageMaker Autopilot, שיבדוק לנו הרבה מאוד מודלים עם הרבה מאוד Hyper-Parameter Optimization שיקרה, ויבחר לנו את המודל הכי מוצלח לבעיית Machine Learning שאותה הגדרנו. בהמשך בעצם תהיה לנו פונקציה שתהיה קיימת בתוך Redshift, ודרכה נוכל לעשות את הסקורינג, את האינפרנס בעצם של המודל. אז בשלב הטריינינג אנחנו משתמשים ב-SageMaker, אבל אחרי זה בעצם כל התהליך של הסקורינג יקרה בתוך Redshift, ולא יהיו לו גם עלויות נוספות בשימוש בפונקציה הזאת. אז ה-capability הזה הוא זמין גם על קלאסטרים של DC2 וגם על קלאסטרים של RA3, ואני מאוד ממליץ לבוא ולנסות. יש לנו גם בלוג שפרסמנו עם זה, שנותן ממש דאטה סט שעליו אתם יכולים לשחק ולהתאמן ולראות איך זה עובד. פיצ'ר נוסף שהודענו עליו ב-Reinvent בעצם נקרא Data Sharing. הקייפיביליטי הזה קיים לנודים של RA3, הוא לא קיים לקלאסטרים הישנים של DC2, והוא בעצם מאפשר לנו לשתף דאטה בין קלאסטרים שונים. ההפרדה הזו של Compute ו-Storage שה-RA3 בעצם הכניס, מאפשרת לנו את היכולת הזאת. ההפרדה הזאת בין Compute לבין Storage בעצם עושה שימוש ב-S3 בשביל לאחסן את הדאטה, ובעצם אנחנו יכולים להשתמש ב-S3, בעצם ב-Redshift אנחנו קוראים לזה RMS, Redshift Managed Storage, זה שכבת Storage שאנחנו מנהלים בצורה חכמה בשבילכם,
ואנחנו יכולים להגדיר איזשהו קלאסטר שהוא פרודיוסר, שהוא בעצם מייצר לנו איזשהו דאטה סט, הוא עושה טרנספורמציות על הדאטה, וכל פעולה שהוא עושה בעצם נשמרת ל-Redshift Managed Storage הזה. ואת ה-Redshift Managed Storage הזה אנחנו יכולים בעצם לעשות לו share עם קלאסטרים נוספים. אנחנו יכולים להגדיר איזשהו אובייקט שנקרא Data Share, ואז נשתף אותו עם Consumer Clusters, שהם יכולים בעצם לעשות read מהדאטה סט המשותף הזה. הם לא יכולים לכתוב אל ה-storage של אותו אובייקט ששותף, הם כמובן קלאסטרים בפני עצמם, והם יכולים ליצור טבלאות וויוז ולעשות טרנספורמציות על הדאטה שהם קרו מתוך הדאטה שלו. אנחנו יכולים להגדיר מלטיפל קונסומרס מעל הדאטה הזה, והם יכולים להיות בתוך ה-VPC שלנו, בתוך האקאונט שלנו, ובהמשך גם באקאונטים אחרים. זאת אומרת שתוכלו לשתף את הדאטה הזה גם עם לקוחות אחרים שרוצים לגשת למידע שלכם. הפיצ'ר הבא הוא אקווה, שיכול להיות שכבר שמעתם עליו, כי זה פיצ'ר שהכרזנו עליו לראשונה ב-re-invent של 2019, והוא בעצם שכבת קאש ואקסלרציה לשכבה המנוהלת הזאת של Redshift, ל-RMS. בעצם ברגע שעשינו את ההפרדה הזאת בין ה-storage לבין הקומפיוט, יכול להיות מצב שיש לנו הרבה מאוד דאטה שנמצא ב-S3, ואנחנו נריץ שאילתה שצריכה לסרוק הרבה מאוד מידע ולהביא אותו אל הקלאסטר. על מנת לחסוך את ההבאה של כל המידע הזאת אל הקלאסטר, את כל המידע הזה אל הקלאסטר ותעבורת הרשת הזאת, בעצם פיתחנו את שכבת אקווה. השכבה הזאת מבוססת על FPGA, Flash Programmable Arrays, שהם בעצם CPUs שאנחנו יודעים לתכנת לאופרטורים ספציפיים. אז בנינו אופרטורים ספציפיים שקשורים ל-workload של Data Warehouse, כמו אגרגציות ופילטרינג וקומפרשן ו-uncompress של דאטה, שרצה קרוב מאוד לשכבת הסטורג' וחוסכת מאיתנו את הצורך להביא את כל הדאטה הזה אל הקלאסטר. השכבה הזאת תהיה GA מאוד בקרוב, ויכולה לתת לנו שיפור ביצועים של עד פי 10 לעומת Cloud Data Warehouse אחרים. בהתחלה היו לנו פונקציות מסוימות, אופרטורים מסוימים שהתמחו על ידי השכבה הזאת של Aqua, ו-as time goes, אנחנו נוסיף אופרטורים נוספים כדי להמשיך לשפר את הפרפורמנס של דאטה שנמצא ב-RMS. חשוב להדגיש שהשכבה הזאת באה בעצם ללא עלות נוספת לכל מי שיש RA3. יהיה לכם איזשהו צ'קבוקס בתוך ה-UI שיאפשר לכם להפעיל את אקווה או לא להפעיל את אקווה, אבל לא תהיה לזה עלות נוספת לשימוש בזה. הזכרתי קודם את הבנצ'מרק בעצם שפרסמנו, אז במהלך re-invent פרסמנו בנצ'מרק שאפשר כמובן לשחזר אותו, יש את הגיט עם ההוראות המדויקות של איך לשחזר אותו, והוא בעצם לוקח את TPCDS, זה הבנצ'מרק הסטנדרטי של Data Warehouses, לרוב מריצים אותו על 3 טראבייט, 30 טראבייט או 100 טראבייט, פה בדוגמה אפשר לראות את הגרף על ה-3 טראבייט, ובעצם בדקנו פה Out of the Box Performance. בבנצ'מרק הזה אנחנו מריצים 99 שאילתות על דאטה סט שהוא מוגדר על ידי TPCDS, ובודקים כמה זמן לקח לנו להריץ אותם. פה אנחנו מסתכלים בעצם על ה-Price Performance, זאת אומרת כמה עלה לנו להריץ את הבנצ'מרק הזה. ואתם יכולים לראות ש-Redshift נותן את ה-Price Performance הכי טוב לעומת Competitor A, B ו-C. אני תמיד ממליץ ללקוחות שאני עובד איתם, זה נחמד להסתכל על בנצ'מרקים, זה טוב כדי להבין מה הפתרונות נותנים, אבל תמיד אני ממליץ לנסות את ה-workload שלכם. יכול להיות ששאילתה ספציפית ב-Redshift רצה יותר מהר או יותר לאט, ושווה וכדאי לבדוק את זה על ה-workload שלכם ולא רק להסתמך על בנצ'מרקים חיצוניים של התעשייה. אז היום בנצ'מרקים בענן הוא הרבה יותר קל ממה שבנצ'מרקינג on-prem היה, ולהרים עכשיו קלאסטר, לטעון אליו קצת דאטה ולבדוק שזה עובד, זה משהו שהוא יחסית פשוט, וכמובן שאנחנו יכולים לעזור איתו אם אתם צריכים את העזרה שלנו כדי לבדוק על ה-use case הספציפי שלכם ולראות איזה תוצאות אתם מקבלים. זה בעצם היו החידושים ב-Redshift, הרבה מאוד דברים, יש כמה דברים גם ב-Redshift שלא נגעתי בהם, אבל מפאת קוצר הזמן אני רוצה לעבור ל-QuickSight. אז QuickSight בעצם הפתרון BI שלנו ב-AWS, הוא serverless לחלוטין, הוא מאפשר לכם בעצם לייצר תובנות מעל הדאטה שלכם, בין אם הדאטה הזה נמצא בדאטה לייק, בדאטה warehouse, בדאטה דאטאבייסים האופרטיביים, או אולי בכלל ב-third party applications. אנחנו יכולים להביא את הדאטה הזה ולהתחיל לבנות דשבורדים וויזואליזציות מעל הדאטה. QuickSight הוא לחלוטין serverless, אז אתם לא צריכים לנהל שום דבר, והמודל שלו הוא pay as you go. אתם לא משלמים אם לא צורכים את הדוחות שלכם. אתם לא צריכים להתחייב מראש לכמות של רידרים או משהו כזה. אם מישהו נכנס לדוח הוא ישלם עליו, ואם מישהו לא נכנס לדוח הוא לא ישלם עליו.
וגם ה-usage עצמו הוא capped ל-$5 per reader. זאת אומרת, הוא מאוד מאוד cost effective, גם אם יש לכם רידרים שנכנסים הרבה מאוד לדוח. תחום שנכנסנו אליו בשנה וחצי האחרונות וצובר הרבה מאוד תאוצה ואנחנו משקיעים בו הרבה אנרגיה, זה הנושא של embedded analytics. הרבה מאוד חברות שאנחנו עובדים איתם, מאוד אוהבים את QuickSight, אבל רוצים להנגיש אותו ללקוחות שלהם כחלק מהאפליקציה שלהם, כחלק מהמערכת שלהם, ולא שהם יצטרכו לגשת ל-QuickSight כ-standalone. ובעצם בשביל זה פיתחנו את היכולת הזאת של embedding בתוך האתר שלכם. יש לנו הרבה לקוחות שלוקחים את QuickSight, עושים את האדפטציות מבחינת צבעים וסכמה וה-look and feel שיראה כמו האתר שלהם, אבל בעצם מאחורי הקלעים רץ QuickSight עם כל היתרונות שלו והיכולת שלנו לעבוד ולעשות slice and dice וויזואליזציות מעל הדאטה שיש להם. והדבר השלישי שיש לנו לא מעט יכולות של machine learning בתוך QuickSight, גם אינטגרציה עם SageMaker, אבל גם capabilities של anomaly detection ו-forecasting ונרטיבים אוטומטיים שנמצאים בתוך QuickSight, אז הרבה מאוד capabilities שנותנים איזשהו בונוס ליכולת הסטנדרטית של יצירת דוחות, והם מאוד מאוד נחמדים ומוסיפים ערך ללקוחות שלנו. זה בעצם דוגמה לדוח שיצרנו ב-QuickSight, אז בעצם יש לנו הרבה מאוד סוגים של צ'ארטים ודיאגרמות שאנחנו יכולים לשים. זה מאפשר לנו לעשות דשבורדים אינטראקטיביים, שאנחנו יכולים לעשות פילטרינג ודריל דאון וזום אין, כדי לעשות root cause analysis לכל מיני דברים, ולהסתכל על דאטה ולצלול אליו. הניווט בתוך QuickSight הוא מאוד מאוד מהיר, כי יש לנו שכבת קשינג שנקראת Spice, שבעצם שומרת את הדאטה, והיא שכבה קולומנרית מאוד מאוד מהירה, שמאפשרת לנו לפלטר ולעבוד מול הדאטה בצורה שהיא דינמית, לנו וללקוחות שלנו. כמובן שהדוחות זמינים לנו גם על דסטופ, גם על מובייל, ואנחנו יכולים מאוד בקלות לעשות פאבליש של הדוחות האלה ללקוחות שהם יוכלו לצרוך אותם באימייל או להיכנס בעצמם ל-QuickSight. אבל QuickSight הוא לא כלי חדש, ומה שרציתי לדבר עליו זה QuickSight Q. QuickSight Q בעצם לוקח את הנושא הזה של Machine Learning לשלב הבא. אנחנו בעצם לוקחים פה את העולם של Natural Language Understanding ונותנים ליוזרים שלנו את היכולת ליצור דוחות בשפה חופשית, בלי צורך באנליסט או במפתח BI שיבנה לנו את הדוחות. בעצם מה שקורה היום, הפאטרן הדי סטנדרטי שאנחנו רואים בחברות, זה שיש לנו איזה שהם דוחות שהצוות BI שלנו בנה מכל מיני דאטה סורסים, עם כל מיני גרפים וכל מיני ויזואליזציות. ועכשיו בעצם יכול לבוא איזשהו business users, נגיד ה-CFO, ולהגיד, טוב, אני רוצה לראות את הדאטה, אבל אין לי את הצ'ארט הרלוונטי כדי לראות את זה. אז הוא יפנה לצוות BI, הצוות BI יסתכל על הבקשה שלו, יתעדף אותה, ואם הכל עובד טוב, אז כנראה שתוך כמה ימים ידפלשו לו דוח חדש עם תוספת של הויזואליזציה שהוא ביקש, ויוכל לקבל את התשובה למה שהוא רצה. לפעמים זה תהליך איטרטיבי, הוא רואה את התשובה, זה לא בדיוק זה, וחוזר חלילה וזה לוקח זמן. פה בעצם אנחנו רוצים להוריד את כל האינטראקציה הזאת בין הביזנס יוזר לבין הצוות BI, ולאפשר את היכולת לבנות גרפים וויזואליזציות גם למשתמשים יוזרים על בסיס שפה חופשית. אז אני רוצה להראות לכם איזשהו דמו קצר של איך זה עובד. אז אני נמצא פה בתוך QuickSight, ויש לי פה איזשהו דשבורד שבניתי של מחירות דמיוניות של החברה שלי שמכרה כבר מ-2011 או 2010 התחילה למכור, והיא מוכרת לכל מיני מדינות. אז עשיתי פה איזושהי טבלה שמראה לי את המחירות לפי מדינות. אז ב-2014 מכרתי לסוריה ב-24 מיליון דולר, וב-2017 לקמרון ב-26 מיליון דולר, וזה הפרופיט שהיה לי, וזה כמות היחידות שמכרתי. ופה אני רואה את כמות את הרבניו שלי לפי תאריך הזמנה, ופה אפילו עשיתי איזשהו פורקסטינג לאיך ייראה, ופה בעצם השתמשנו ביכולת משין לרנינג של פורקסטינג שנמצאת לנו בתוך QuickSight. יש פה עוד כל מיני חיתוכים שעשיתי על הדאטה. אבל עכשיו בעצם אני רואה שקמרון ואומן, שניהם היו די גבוהים ב-2017 ו-2018, ואני בתור ביזנס יוזר רוצה לבוא ולבדוק ולהסתכל על הדאטה הזה יותר מקרוב, כדי להבין מה קרה ב-2018 עם קמרון ולהשוות אותה לאומן, שאני רואה שב-2018 מכרה הרבה. אז יש לי פה את QuickSight Q, זה בעצם השורת חיפוש הזאת בעצם שהוספנו פה, ואני יכול לרשום Compare, Total, Revenue,
in Oman to Cameroon in 2018. ברגע שאני אעשה Enter, בעצם מה ש-QuickSight Q הולך ועושה מאחורי הקלעים, הוא מחולל את השאילתה שתיתן לי את הצ'ארט הזה. אז אתם יכולים לראות את התרגום ש-QuickSight עשה, Showing Total Revenue, אז הוא מבין ש-Total Revenue מגיע מדאטה-סט שנקרא Sales Data, והאגרגציה שהוא עושה עליה היא סם, של קמרון, שהוא מזהה שזה קאנטרי, שזה מהשדה של קאנטרי, ואומן, שהוא גם מזהה שזה מהשדה של קאנטרי, מסיילס דאטה, וביקשתי רק ב-2018, אז הוא אומר לי שזה בין הראשון לראשון 2018, לראשון לראשון 2019. ואני יכול לראות את הדאטה שקיבלתי, ואז אני יכול לבוא ולהשוות בין שני הגרפים. אני אראה עוד דוגמה. נגיד אני רוצה לראות את כמות היחידות שנמכרו לי לאורך זמן. אז אני אעשה show units sold over time group by month. אז QuickSight Q הולך מאחורי הקלעים ובעצם בנה לי את הגרף הזה של כמות היחידות שמכרתי בכל חודש מינואר 2010, אז התחילה החברה שלי לפעול, עד ינואר 2021, כי עד לשם יש לי את הדאטה. אבל אתם יכולים לראות שבינואר 21 הדאטה נראה מוזר, הוא קצת נמוך. אז הסיבה זה שהינואר 21 עדיין לא הסתיים והדאטה שלי הוא חלקי. אבל אני רוצה לעשות איזשהו פרינט סקרין של הדבר הזה ולשלוח את זה למנהל שלי, ואני לא רוצה שהוא יראה את הדיפ הזה, כי הדיפ הזה הוא לא באמת נכון. אז אני יכול פשוט להוסיף פה exclude 2021. ואתם יכולים לראות ש-QuickSight Q בעצם הבין ותרגם את ה-exclude 2021 ועשה unit sold for time up to הראשון לראשון 21 by month. כמובן שאני יכול גם לבוא ולשנות את סוג הוויזואליזציה שלי, נגיד אני רוצה לראות את הדאטה הזה בטבלה. אז הוא יראה לי את הדאטה בצורה טבלאית ואני אוכל לעשות לה export, או שאני יכול לחזור ולראות את זה בצורה של ה-line chart שהיה לי קודם. אחד היכולות שהוספנו פה זה היכולת בעצם להגיד האם הדוח הזה נראה, האם הריפורט הזה נראה טוב. האדמין של ה-QuickSight אצלכם בעצם יוכל לבוא ולהסתכל ולראות האם הוויזואליזציות שיוזרים יצרו, האם הם באמת נתנו להם את התוצאות שהם ציפו או שלא. ויש יכולת להגדיר כל מיני דיקשנריז כדי לשפר את התוצאות האלה של החיפוש. חשוב להדגיש שלא עשיתי פה שום הגדרה של דיקשנרי לפני כן, כל מה שעשיתי זה לטעון את הדאטה, לבנות את הדשבורד שלי ולהכווין את QuickSight Q לרוץ על הדאטה הזה. הוא בעצם עשה איזשהו pre-processing של הדאטה שרץ מאחורי הקלעים, ומאותו רגע אני יכול לבוא ולהתחיל לתחקר את הדאטה. זהו, אני חוזר למצגת. אז זהו בעצם, זה שני הפיצ'רים שרציתי להראות, זה שני הדברים שרציתי לעבור עליהם, גם Redshift וגם QuickSight Q. אני כן רוצה להזכיר שיש לנו Office Hours, לא דבר חדש, Office Hours של Analytics. בעצם אם יש לכם, אתם רוצים להתחיל לשחק עם אחד הדברים שראיתם היום בוובינר, או שאתם רוצים לבנות איזשהו פייפליין, או יש לכם אתגר בחברה שקשור לביג דאטה ואתם צריכים איזושהי עזרה, איזושהי עצה מסולושן ארכיטקט שמתמחה בתחום, אז אתם מוזמנים לבוא ולקבוע באופיס אוורס שלנו כל יום ראשון בין 1 ל-2, חצי שעה עם סולושן ארכיטקט ב-AWS שמתמחה בעולמות של ביג דאטה ואנליטיקס, והוא ישמח לעזור לכם. כמובן שאם יש לכם אקאונטים, אז אתם יכולים לעבוד דרך האקאונטים ולקבל את כל הריסורסים הרלוונטיים, אבל אם אין לכם אקאונטים, או אתם רק עכשיו מתחילים את המסע שלכם בענן, ואתם רוצים את העזרה הזאת, אז אנחנו זמינים לעזור לכם. כדי להגיע לזה, אתם פשוט נכנסים לפלור 28, COIL, Ask an Architect, ובוחרים שם את השעות קבלה של Big Data ואנליטיקס. תודה רבה, אני הייתי יונתן דולן, ואיתי הייתה עמליה רבינוביץ', אתם כמובן מוזמנים ליצור איתנו קשר, אם יש לכם שאלות או פולו-אפס שאתם רוצים לעשות, אנחנו זמינים בשבילכם.